פשוט הרבנים שליטה, פשוט כל הציבור הקדוש שזוכה לשוב להר הבית אחרי שבועיים וחצי שער היה סגור לצערנו. ולצערנו הרב אנחנו ראינו במדיה את החילול השם האדיר, שמש כאן, כאן עומדים אלפים של אויבינו וקוראים פה, קוראים להשמדת ישראל פה במקום הזה, ממש, איפה שאנחנו עכשיו עומדים. והדבר הזה הוא חילול השם גדול, צריך לדעת. אגב, אנחנו בשבת קוראים פרשת מצורע, אחד הדברים שחזל אומרים שבא עליו צרת ונגעים, זה על חילול השם. חילול השם זה דבר הכי חמור בתורה, הכי חמור יותר מכל עבירות שבתורה, זה חילול השם. וכשאנחנו חלילה מפקירים את המתנה היקרה שקדוש ברוך הוא נתן לנו מידי האויבים שלנו, אין לך חילול השם גדול מזה. וממילא מידה טובה מרובה, כשאנחנו פה עולים, שווים, מקדשים את המקום בעצם נוכחותנו, כל בעשר השכינת השריה, ובטח שבדברי תורה ותפילה והתחזקות, אז אנחנו פה משיבים את השכינה לציון, ממש מסמכים את השכינה, בפועל ממש. ואנחנו מבקשים מהשכינה הקדושה, כשם שאנחנו באים, עושים שלט לשמח אותה, ככה היא תגן, שתשמור על כל עם ישראל, ותעורר את הלבבות ברחמים של כל עם ישראל, של כל תלמידי החכמים, של כל בית ישראל, לשוב למקום הזה, שיקראו כולם להאמין שהקדוש ברוך הוא, כמו שרואים את הניסים לפני שהשם עושה איתנו, רואים שהשם איתנו, אז למה יש לחכות? אם אתה אומר השם לא איתנו, אז אני מפחד, לא יודע. אתה רואה שהשם איתך, עושה לך ניסים, עושה לך פלאות, כמו מצרים, נו, אז מה היה במצרים? תעשה מה כמו שהיה במצרים, כן? כתוב רבי נתן, רבי נתן בן עוזיאל מתרגם, שאת הפסח לא הקריבו במצרים, לא שייך להקריב שם קורבנות. אז הקדוש ברוך הוא הסיט אותם, הביא אותם לפה, ופה, כן, ועשה את כמה גמפי נשאר מפה, הקימו קורבן פסח, הטיס אותם, ואחר כך חזרו חזרה. כנראה עשו איזה דילוג כזה, הביאו מטוסים, שאף אחד לא שם לב, אז אנחנו כבר פה, לא צריך להטיס אותנו ממצרים, אנחנו כבר פה ממש, אנחנו רק צריכים להאמין באהבה הגדולה, לראות, לפקוח את העיניים, כמה הוא אוהב אותנו, כמה הוא שמח בנו, כמה אנחנו זוכים כבר, מה שהיה, שהקדוש ברוך הוא משיב אותנו לארץ ישראל, שקורא לנו, ובעזרת השם אנחנו נפתח את כל לב ישראל, לשוב למקום הקדוש הזה בקדושה, בטהרה, בעוז, בעוצמה, באמונה, וזה הרי אנחנו השבת, שבת הגדול, שהיה צריך מסירות נפש, מסירות נפש, בשביל גאולה צריך מסירות נפש, ככה זה עובד, זה הכללים שהקדוש ברוך הוא חקק בבריאה. צריך לשחוט את האלילים שלהם. צריך לשחוט אלילים, צריך לעשות משהו שהוא נגד הטבע. אז אם אדם רק בטבע שלו, בנוחות שלו, זה לא מפתח לגאולה, הם רוצים לפתוח את הדלת לגאולה, תעשה מה שקשה לך. קשה לך להיות להר הבית? לא נשמע לך? מפחיד לך? קדימה, תעשה את זה, ובזאת השם נראה ניסים ונפלאות, אחרי נראה צורן, אמרם...